שלום לכולם, אנחנו ממשיכים ואנחנו נמצאים בעולם פיזיקה ומכניקה. אנחנו נעשה כזה סיכום ביניים ונדבר היום על כבידה ותאוצת הכובד. אז מה למדנו עד היום? דיברנו על גורם הפיזיקלי, נכון? גורם פיזיקלי זה משהו שניתן למדידה. הגורמים הפיזיקליים הבסיסיים, אמרנו שזה אורך, כן? שהוא נמדד במטרים, שזה זמן, שהוא נמדד בסקונד, וזה מסה שהיא נמדדת בקילוגרמים. דיברנו גם על מהירות שהיא נמדדת במטרים לשנייה. דיברנו גם בתאוצה, על תאוצה עוד A קטנה, ותאוצה נמדדת במטרים לשנייה בריבוע. ודיברנו גם על כוח, סמנים בעוד F גדולה, ואמרנו שזה נמדד ביחידה שהיא נקראת ניוטון. עכשיו, בגלל שהבנו כבר מה זה תאוצה, ואנחנו יודעים מה זה מסה, שזה כמות החומר בגוף, אז אפשר עכשיו להבין את הנושא של ניוטון, מהו בעצם ניוטון. אז אחד ניוטון, מהו? אחד ניוטון. אחד ניוטון. זה כוח שגורם למסה בת 1 קילוגרם להאיץ באחד מטרים לשנייה בריבוע. זו הגדרה של ניוטון אחד. לא יצא לי יפה. אוקיי, זו הגדרה של ניוטון. כלומר, אפשר להגיד שניוטון אחד זה שווה אחד קילוגרם כפול מטר לשנייה בריבוע. עכשיו, הנושא הבא שנדבר עליו כעת זה הכבידה. כבידה. מה היא בעצם הכבידה? אנחנו יודעים שכל גוף שנמצא על פני כדור הארץ, כן, הוא נמשך למרכז כדור הארץ. אם נגיד אני פה הולכת, אני נמשכת למרכז כדור הארץ, הבית שעומד פה נמשך למרכז כדור הארץ, וזה דבר שהוא קיים בטבע. אין צורך להיכנס לזה עמוק, מספיק שתדעו שעל כל גוף שנמצא בכדור הארץ משפיע כוח משיכה של כדור הארץ, ובכלל באופן כללי בין שני הגופים תמיד יש כוח משיכה. אוקיי? עכשיו, זה תלוי בגודל הגופים, בהתאם לזה הכוח הוא קטן או גדול. כמובן, בגלל שכדור הארץ זה מסה אנקיסטית, אז הכוח המשיכה האלה הוא כל כך גדול.
ואודות הכוח משיכה הזה אנחנו בעצם קיימים, הולכים, בנים בניינים וכולי וכולי. אם לא היה את זה, היינו עופים באוויר בחלל. עכשיו, התברר שכל הגופים הם נופלים על כדור הארץ עם אותה תאוצה. אם התאוצה הזו נמדדת בריק. כלומר, אם יש לי פה, לא יודעת, שולחן, כן? ואני זורקת עליו ספר, לדוגמה. כמובן הוא נופל. למה? בגלל אותה כוח משיכה. אוקיי? ואם אני אקח, נגיד, לא יודעת, זה משהו שהוא מאוד מאוד קל מבחינת המשקל, נגיד איזה כזה דבר שאין לו כמעט משקל, שזה עלה, וגם אזרוק אותו. אוקיי? אז בכל אופן, הם נופלים עם אותה תאוצה. התאוצה הזו היא נקראת תאוצת הכובד. מסמנים אותה בעוד G, אני רושמת תאוצת הכובד. מסמנים אותה בעוד G, והיא נמדדת במטרים לשנייה בריבוע, כמו תאוצה רגילה. ובכדור הארץ התאוצה הזו היא שווה 9.81 מטרים לשנייה בריבוע. עכשיו, בכל כוכב לכת זה שונה. אם נגיד אנחנו נהיה על הירח, אוקיי? המסה של הירח קטנה יותר מהמסה של כדור הארץ, אז תאוצת הכבדה שם תהיה שונה.